היום אנחנו נאמר מספר בב מציע דף קצין, הדף היום מוקדש ידימה רימה אדוד לכבוד ילדיה וחזרתם הביתה לקיבוץ שד. אנחנו מתחילים מאמה רבא בערך 12 שורות מלמטה, בתת ועמוד ב', ואנחנו בעצם מסיימים או מסוכנים קצת את הסוגיה עם הלוקח מגזלן, ראינו שני מקרים בעצם בלוקח מגזלן בשתי מחלקות בין רב לשמוע. שבעצם מי שקונה שדה מגזלן האמת היא, אנחנו נמשיך את זה, אבל מנקודת מבט קצת אחרת. אבל מה שדיברנו בשיעורים, בשיעור הקודם, זה עניין, או בשיעורים הקודמים, בעניין השבע. מה קורה כשהלוקח מגזלן, כאילו מישהו קנה מגזלן, כן, השתמשתי בדוגמה שרות היא הגזלנית, כן, שהשתמשתי בדוגמה הזאת, כי בבבא קמא רות תמיד, ה, כן, ה, מי, מי שחוטא, מי שעושה משהו לא טוב, אז רות בעצם, גוזלת שדה, ואז היא מוכרת את זה לנעמי. אז עכשיו, כשבא הנגזל וגובה את השדה, כן, האם, בעצם דיברנו על כל מיני עניינים לגבי שבח, האם אם נעמי השביכה את השדה, האם היא יכולה לחזור לרות ולגבות לא רק את השבח של השדה, אלא גם את השבח שהיא השביכה. אז אמריו, בואו נראה את הדין, תלכתא, יש לו מעות ויש לו שבח, ואף על פי שלא פירש לו את השבח. Okay, למרות שכל הדיון שלנו היה סביב הדעה של שמואל בעצם, אנחנו חוזרים לדעת רע ואומרים שרב צודק. Okay, אולי בגלל שהביאו כל מיני קושיות נגד שמואל, שמואל הוא זה שאמר שאין, לוקח, לא מקבל את השבח, אבל רב אומר שכן. מה אם המקרה השני של מחלוקת, הכיר בה שאין שלו, כשנעמי קנתה את השדה, היא ידעה שרות גזלה את זה, ואז דיברנו, יש מחלוקת, האם היא אפילו יכולה לקבל את המעות שלה בחזרה, ברור שלא השבח, אולי לא אפילו את המעות, ואומרים כאן, מעות יש לו, שבח אין לו, אוקיי? זה בדיוק רב גם, אוקיי? פוסקים כרב שהיא כן יכולה לקבל את המעות של המקח, היא פשוט לא יכולה לקבל את, ה, את השבח. וזה דיברנו. שאנחנו רואים את זה בתור פיקדון ולא בתור מתנה. כי אם זה הייתה מתנה, אז היא לא יכולה, שוב, למה מתנה? כי היא יודעת שאין מכר, ואז אמרנו, אולי היא נתנה לה את המעות במתנה, ואז היא לא יכולה לגבות את זה בחזרה, כי היא רות כבר זכתה בכסף. אם אנחנו רואים שהיא עשתה את זה בתור פיקדון, אז אנחנו מבינים למה שהיא תקבל את המעות בחזרה. ועוד דבר שאנחנו נפסוק עליך, אחריות טעות סופר הוא בין בשטרי הבאה, בין בשטרי מרקח ומרקע. Okay? גם עניין אחריות, למרות שבפני כן אנחנו הבחנו ואמרנו אולי אחריות טעות סופר, שוב, שוב מה זה אומר, אם את מוכרת לי קרקע ולא כותבת, או את, כן, או uh, ב, בשטר הבאה, בעצם לא כותבים שיש אחריות, כן, אנחנו מניחים שיש אחריות. בעצם אם כן, יגבו את, את, את זה, את הקרקע, אז ברור שאני אוכל לקבל את זה בחזרה, כאילו זה שבעצם אפילו אם לא כותבים את זה בשטר מכר, בשטר הבאה, ברור שיש אחריות נכסים. באה מיני שמוע מירב. עכשיו אנחנו ממשיכים עם המקרה שלוקח מגזלן, אז רות בעצם גזלה שדה, אוקיי, אולי אפילו חשבתי, השמות מבלבלים קצת, חשבתי שוב, דרכים איך לזכור מי זה מה, אז רות תמיד הגזלנית, אוקיי, בעצם עושה את הדבר הלא נכון. ובמקרים של בעל חוב, אז היא גם זאתי שחייבת כסף למישהו אחר. ואולי, חשבתי אולי נחליף את זה בגבר, כך להבחין בין השמות שלא לא נברבר, אז בעצם רות גוזלת מדוד. אוקיי? אז נכניס מישהו חדש לתמונה במקום יעל נשתמש בדוד. רות גוזלת שדה מדוד, ואז מוכרת את זה לנעמי, אוקיי? ואנחנו מניחים כרגע שאנחנו מדברים על מקרה, שנעמי לא יודעת מראש שזה גזולה, וחזרו לכ... אז שמוע שואלת רב את השאלה הבאה, ואז נדון הרבה בשיטת רב הזה. חזרו לכלכה מבעלים הראשונים מה? אם רות, אחרי שהיא מכרה את זה לנעמי, היא הולכת וקונה את זה מדוד. כאילו, היא קודם גזלה את זה מדוד, ועכשיו היא נותנת לדוד כסף על השדה שהיא גזלה. אז השאלה, כשהיא עושה את זה, עכשיו, היא מכרה את השדה לנעמי, ועכשיו היא קונה את השדה שבעצם לא מכרה לנעמי, וזה מה שקצת מבלבל, כי לא, השדה לא היה ברשותה כדי למכור את זה לנעמי, אבל השאלה כשהיא חזרה ולקחה מבעלים הראשונים, מה? האם היא קנתה את זה עכשיו בשביל עצמה, והשדה ברשות רות? ואין לנעמי שום זכות בשדה, כי לא היה לה זכויות לשדה בכל מקום מההתחלה, כשהיה של דוד ולא של רות, ורות מכרה את זה, אלא... או האם אנחנו אומרים, לא, כאילו, למה רות קנתה את זה מדוד? כדי לשייך את זה לנעמי, כאילו, לתת לנעמי, אני... רות מכרה לה שדה, ועכשיו היא מוכרת, כאילו, היא קונה את השדה בכדי שזה יהיה בידיים של נעמי. אז, אולי במפתיע, אולי לא, אבל אמרנו... למה שמכר לו ראשון לשני, כל זכות שתבוא לידו. אנחנו מניחים, כשרות מכרה את השדה הגזולה הזאת. היא בעצם אמרה, או לא אמרה את זה מפורש, אבל מה שהיא אומרת לנעמי, אני מוכרת לך את השדה הזה, וכאילו שהיא אומרת, וכל זכות עתידי שיגיע לי לגבי השדה הזה, שבעצם זה אומר שעכשיו אין לה זכויות, אבל אם היא מידה והיא קונה את הזכויות, אז היא בעצם תעביר את זה לנעמי. זה מה שרב פוסק, ואנחנו נדון הרבה בשיטה הזאת בחלק הראשון של השיעור. אז קודם אנחנו שואלים מה הייתה עם מה, נביא שתי, שני טעמים, ואז אנחנו נגיד מה ההבדל בין שני הטעמים, כי הם נשמעים די דומים. מר זוטרא אמר ניחא לידו לא נקרא גזלנה. בעצם מה שיקרה אם רות התמחה לנעמי שדה גזולה, ובאיזשהו יום מן הימים יבוא דוד הנגזר ויגיד נעמי, זה שדה שלי, מה את עושה כאן? אז נעמי, תצעק ותקרא על רות גזלנית את. אז לכן, כשרות קונה את זה בחזרה מדוד, את הזכויות לשדה, ברור שהיא מעבירה את זה לנעמי, כדי שנעמי לא תקרא לה גזלנית. רב האשי אמר, מיכאל דלקו בהימנותי. רות רוצה, כאילו שוב, למה שרות תעביר את הזכויות? כשהיא קונה אותה מדוד לנעמי, בגלל שהיא רוצה שאנשים יחשבו שהיא אישה נאמנת. Okay, מה ההבדל בין שנעמי תקרא לה גזרנית, או בין זה שהיא רוצה לה, לה, כאילו שאנשים יראו אותה כאישה נאמנת, מה ההבדל, מה בעיניו? אז זה יהיה קצת קשה להבין את ההבדל ביניהם. איכה בעיניו דמית לוקח. אם נעמי מתה, לפני שהיא מעבירה לה, כאילו לפני שהיא קונה את הזכויות, אז מנדה אמר ניחא לדלו לא לקריא גזלנה, תמיד לה. <laughs> אם היא מודאגת שנעמי תקרא לה גזלנית, אז נעמי כבר מתה, אז היא לא תקרא לה גזלנית, ולכן אולי במקרה, כאילו לפי הדעה הזאת, אם רות באמת קונה את הזכויות לשדה אחרי שנעמי כבר לא בחיים, אז זה לא שהיא מודאגת שנעמי תקרא לה גזלנית, היא כבר בקר. מנדא אמר ניחא לידא לקום בהימנותי, ואהדא בנא ניחא לידא לקום בהימנותי. אבל אם זה שהיא רוצה להיתפס בעיני בני אדם, כבן אדם נאמנת, אז גם הבנית, כי השדה עברה בירושה, כאילו שדה שלא בדיוק היה ולא הייתה בידיים של נעמי, אבל היא חשבה שכן, אז גם ה ה ה ה אלו שהיא מורישה את זה, אלה הבנים שלה, כאילו רות מעבירה את זה אליהם, אם נגיד שזה, הם, מה, שהיא רוצה הימנותי, כאילו להיות נאמנת, גם רוצה להיות נאמנת לבנים. אז אם לא הבנתם את זה, זה בסדר, גם הגמרא לא הבינה את זה, מה ההבדל בדיוק. סוף סוף קרלי בני לוקח גזלנות. גם התירוץ הראשון יהיה רלוונטי לילדים. כי הילדים של נעמי יקראו לרות גזלנית, ברגע שמתברר שזו הייתה גזולה, ואם כן, רות רוצה לקנות את הזכויות ולהעביר אותן. לבנים של נעמי גם אז זה לא נפקמין. גם השני זה יהיה בסגנון הזה שלא בדיוק ברור למה הם חשבו בהתחלה שזה... זה כי שוב, להגיד שלא רוצים שנעמי תקרא לה גזלנית, או לא רוצים, או היא רוצה שאנשים יתפסו אותה כאישה נאמנת, זה לא ממש משהו שונה, זה כאילו שני צדדים של אותו מטבע. אלא איכה בעיניו דמית גזלן. כן, okay, מה אם רות מתה? אז מנדה אמר, ניחא לילא איניש שלא לקריאו גזלן, האמית לילא. אוקיי, אם היא מתה, אז בעצם, כן, כאן רק שנייה, זה, כן. אחרי, מה, מה קורה כאן? אם היא מתה, אז היא לא קונה את זה מדוד, אז רש"י מסביר, היא מתה לאחר שלקחה, כאילו היא קנתה את זה מדוד. אבל מה קרה? היא עוד לא... העבירה שום זכויות לנעמי, כאילו מה קורה עכשיו? הבנים באים להוציא מיד הלוקח. כאילו מה קרה בעצם? Uh, סליחה, אמרתי את זה לא בדיוק מדיוק. Uh, רות מתה, והבנים של רות הולכים עכשיו לנעמי ואומרים לה, אמא שלנו קנתה את השדה הזה, כאילו היא קנתה את זה מדוד, זה שלנו. אז השאלה, האם יש להם טיעון? אז אם אנחנו אומרים, מנדה, אמר ניחלר ליניה שלא לקריאו גזלנה, גזלן המיתלי. כאילו אם אנחנו אומרים שאפשר לטעון שרות העבירה את זה, אפשר להגיד לו, לא, לא. רות העבירה, כאילו, בואו נגיד שכשהיא קנתה את זה, היא רצתה אולי שזה, שנעמי לא תקרא לה גזלנית, אבל רק כל עוד היא בחיים. אם כל הוויכוח ביניהם עכשיו, בין היורשים שלה לנעמי, קורה, כשהיא כבר מתה, אז אפשר להגיד, לא היה אכפת לה אחרי שהיא מתה, מה יקראו לה. אבל למאן דאמר ניחא ליה דליקום בהימנוטה, אחנמי אפא גב דמי, ניחא ליה דליקום בהימנוטה. אבל אם זה כאילו השם הטוב שלה, אז גם לאחר מוות היא לא תרצה שאנשים יתחילו לה, כן, לה, לה, להגיד כל מיני דברים עליה אחרי שהיא מתה. אנשים עדיין מודאגים בזמן החיים שלהם למה יגידו עליהם בשעת מיתתם. אבל שוב, זה לא בדיוק ברור, גם, גם לא, כן? סוף סוף, קראו לבני בני גזלנה, כאילו, גם זה שנעמי תקרא לרות גזלנית, אז אוקיי, okay, במקרה הזה היא לא תקרא לרות גזלנית, אולי כי רות מתה, אבל היא תקרא לבנים גזלנים, אז מה זה משנה? רות גם לא רוצה שהבנים שלה יקראו גזלנים, אז זה לא בדיוק נפקא אז עכשיו נגיע סוף סוף לאיזשהו תירוץ שאולי uh, יתקיים. היא כביני יהודייה ובמתנה. מה אם? זה לא המקרה בדיוק שלנו עכשיו. זה לא שרות מכרה לנעמי את השדה מההתחלה, שדה גזולה, זה שרות נתנה את השדה כמתנה לנעמי. אז עכשיו מה ההבדל? מאן דאמר ניחא לידו לקום בהימנותי, מתן הנעמי ניחא ללקום בהימנותי. עכשיו, אם את נותנת לי מתנה, ומתברר שזה גזולה, הרי... את לא נתפסת כי נאמנת. עכשיו, אין לי ממש תרעומת עלייך, כי זה מתנה, אני קיבלתי משהו בחינם. אז מה אני יכולה להתלונן? אז אני לא יכולה, אני לא אצלך את... כסרנית ומה עשית לי? כאילו, מה קרה לכסף שלי שאני נתתי לך בתור מכר? אבל זה שאת לא בדיוק אדם נאמנת, שמסרת לי משהו שגזולה, זה עדיין רלוונטי. אבל אומר, אני איתלונית, רואי גסלנה, לי, מה מאד אמר ניחא דלויטלוניק, לא יגז לנא. אמר להם, מה גזיונה מנך? כאילו... את יכולה להגיד לי, מה אני גזרתי ממך? כאילו, אני סתם נתתי לך מתנה, אז מה אכפת לך? כאילו, זה לא שלקחתי כסף ממך. אוקיי, okay. ולכן סוף סוף הגענו לאיזשהו נת עכשיו אנחנו עוברים, אנחנו עדיין במקרה הזה, ששוב, מה קרה? רות גוזלת שדה מדוד, היא מוכרת את זה לנעמי, חזרה למקרה הבסיסי, ועכשיו קונה את זה מדוד. וכל השאלה שלנו הייתה, השאלה של שמואל, שהוא שאל את רב, ורב ענה בפשטות, האם כשרות קונה את השדה מדוד, אחרי שהיא גזלה את זה ממנו, האם היא קונה את זה בשביל עצמה, האם היא זכאית עכשיו לשדה, והמכר לא היה כלום, או האם היא קנתה את זה בעצם, אנחנו מניחים, שהיא קנתה את זה כדי להביא עוד לנעמי. אז עד עכשיו אמרנו, שהרב אמר, היא קנתה את זה בכדי להביא עוד לנעמי, כדי בשם טוב שלה, או שלא יקראו לה גזלני. עכשיו, אומרים ככה, אם היה, כאילו עכשיו אנחנו משנים משהו בסיפור, או בואו נגיד מוסיפים משהו לסיפור, ואומרים שרב לא יגיד אותו דבר במקרה הזה. מה אם פשיטה, זה פשוט, הם אפילו לא, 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 לא חושבים שזה יכול להיות אחרת, שאם זבנה, אם אחרי שירות מכרעת השדה לנעמי, אוקיי, okay, בואו נגיד, בואו נעשה את ה... כן, גזלה את השדה, מכרה לנעמי, קנתה את הזכויות לשדה, אבל אם לפני שקנתה את הזכויות לשדה, היא שוב מכרה את השדה למישהו אחר, אוקיי? Okay? אז לפני שקנתה מדוד, היא בעצם מוכרת שוב עוד מכר כזה, במקום לנעמי למישהו אחר. או, הורתה, או היא הורישה את השדה, אחרי שמכרה את זה כבר לנעמי, אחרי שגם גזלה, גם מכרה, אז, כן, היא הורישה את זה לאחר מהילדים שלה. Okay? זה אומר, היא, זה לא שהיא מתה ידיים בחיים, כי אחר, אחר כך היא צריכה לקנות את זה מדוד, בחזרה, אבל היא בעצם כותבת, אני מורישה את השדה הזה לאחר מהילדים שלי. או, כתוב ו, אבל הכוונה או, ויעבה במתנה. Okay? או, היא נותנת במתנה את השדה הזה למשוחכם. לאו לאו מקמי <קמאל> לוקח, כבאי, אוקיי, okay? ברור שכשהיא קנתה את זה זה לא בכדי לתת לו זכויות לנעמי, כי היא כבר הביאה זכויות למישהו אחר. אז זה ברור. נפלה לה בירושה. ירושה, מה אם, אוקיי, okay, מה אם רות גזלה מדוד, ודוד היה האבא שלה. ואז האבא שלה מת, והיא מקבלת את השדה בירושה. עכשיו, מה אמרנו? כל הסיבה, שכשהיא הולכת וקונה את זה מדוד, זה בכדי להביא זכויות לנעמי, כדי, כן, כדי שיהיה לה שם טוב ברחוב, אוקיי? Okay? כן, אבל אם היא לא עשתה שום מעשה, וסתם נפלה לה בירושה, כי היא גזלה את זה מאבא שלה, ועכשיו עובר בירושה אליה, ירושה ממנה היא, ולאו היא הוא כתרח הבטחה. היא לא עשתה שום טרחה, ובגלל שזה הגיע אליה ממילא, אנחנו לא אומרים שהיא מקנה את זה. לנעמי, בעצם אנחנו אומרים, המחיר עם נעמי לא היה כלום, ועכשיו שזה עבר בירושה לרות, זה באמת שייך לרות. גבי יהיו בחובו. מה אם היא גזלה מדוד, אבל לדוד היה חוב, אוקיי? אצל רות. הוא היה חייב כסף לרות. זה יכול להיות אחרי הגזלה זה, יכול להיות... זה לא קשור אל הגזלה היא גוזלת שדה ממישהו שהוא גם חייב לה כסף. ועכשיו היא אומרת, אוקיי, okay, דוד, אתה חייב לי כסף, במקום לתת לי את הכסף, אני אשאר עם השדה. אוקיי? Okay? אז אי אי ל... עכשיו, השאלה, האם אנחנו אומרים שהיא עשתה את זה בכדי להעביר את זה לנעמי בשביל השם טוב שלה, או האם אנחנו אומרים, לא, זה היה בעד חוב שלה, והיא רוצה להחזיר את זה לעצמה, ואז זה נשאר אצלה. אז אי אי ל... ערך ריטי ואמר היי בעינה, אם יש לו כל מיני קרקעות. והיא אמרה, בשביל החוף, אני רוצה את השדה הספציפית הזה, אז אפשר להבין שלמה היא עשתה את זה, לא כמה קאמר לוקח קבל. היא בטח רצתה להעביר את זה לנעמי, אני רוצה שזה יהיה ברור. אם רות לא עושה משהו כדי להעביר את זה לנעמי, בגלל שהמכיר עם נעמי לא היה כלום, כי זה היה שדה גזולה, אז בלי הרצון של רות להעביר את זה לנעמי, זה לא הוא עבר לנעמי, וזה באמת הולך לרות אם היא קונה את זה. אז זה כל העניין, ש... כל הבסיס לדברי רב. אז אומרים עכשיו, אז אם ככה, בטח היא רצתה, היא עשתה מעשה, שזה במקום להחזיר את החוב אני אקח את השדה הזה. אבל היא לא, זו זה הודבעי יא יבין, זו זה הודבעי לאפריה. אם לא, אם זה הקרקע היחיד, יחיד, הקרקע היחיד שיש לדוד, ואז, אז ברור שהיא פשוט רוצה לקבל את החוב שלה בחזרה, ולא קשור להתניית זכויות לנעמי. יא ואני אעלה במתנה. מה אם דוד החליט, לא יודע למה הוא יעשה כזה דבר, אבל רות גדלה כזה דבר ממנו והוא מחליט, אני אתן את זה כמתנה אליי. אז בלי בר רב האחר ורבינו, יש מחלוקת איך אנחנו תופסים את זה. אחר אמר, מתנה כירושה, דהה ממילא, הרי זה, זה ממילא. איך מתנה מגיעה אליי, אני לא עושה שום מאמץ, כן? זה פשוט מגיע אליי. אז זה כמו ירושה, ואם זה כמו ירושה, אז היא לא מקנה את הזכויות לנעמי, כי היא לא עשתה שום דבר בכדי, כן? היא לא הייתה חלק מזה. וכאן אמר, מה זה אומר? מתנה כמכל. למה מתנה כמכל? דאי להב דתרח בארצי קמא לא יאהב לה מתנה. להכי תרח בארצי קמא כי איך דלקום בהימנותי? הרי איך מקבלים מתנה? זה לא שלא עושים שום דבר. אני עושה כל מיני דברים נחמדים אלייך כדי שתתני לי מתנה, אוקיי? אז היא בטח עשתה משהו לדוד כדי שדוד יחליט בסופו של דבר לתת לה מתנה. ובגלל זה, למה שהיא עשתה את כל הדברים האלו בכדי לקבל את המתנה? אני חייב, כדי לקיים את השדה בידי נעמי. אז זאת המחלוקת ביניהם. עד עימה, אוקיי, אז עד okay. עכשיו, עכשיו בעצם <תקפק> דנו במקרה של רב, וכל <תקפק> מיני שינויים <תקפק> קטנים, וה... <תקפק> זה משנה את התמונה או לא משנה את התמונה, או משנה את הדין או לא משנה את הדין. עכשיו, עוד נושא לגבי המקרה הזה. עד עימה ניחא לדלקום לקום בהימנותי. האם יש שלב מסוים שאנחנו כבר אומרים, זה מאוחר מדי לקיים את השם הטוב, כי כבר השם הרוס, אז זה לא יעזור להגיד, אה, קניתי את זה בשבילך, זה כבר מאוחר מדי, כי רות כבר נתפסת כגזלנית, וזה לא יעזור. אז אמר, והוא נא עד שעת המדע בדין. ברגע שהעמידו אותה לדין וחייבו אותה, זה כבר הסוף. כאילו, היא כבר גזלנית, ולא משנה לה אם נעמי תקרא לה גזלנית, הרי הביתים כבר קבעו שהיא גזלנית. חייב רב אמר, עד אמת, ואז, מה זה אומר שוב? שאם רות קונה את זה אחרי העמדה בדין מדוד, היא קנתה את זה לעצמה, וזה לא עובר לנעמי. חייב רב דוחה את זה, ואומר, עד אמת האדרכתא לידי. ומה זה האדרכתא? הרי העמדה בדין זה לא מספיק לי כרגע, אז לא? אם רות קונה את זה, אז בסדר, זה ילך לנעמי. אבל מה? אם רות לא מוכנה להחזיר את הכסף לדוד, ובית הדין צריכים לכתוב אדרכתא, שזה בעצם... דוד יכול לתפוס כל מיני נכסים שיש ללוט בכדי לקבל את השווי של מה שהיא גזלה ממנו, אז היא כבר נתפסת כאישה כאילו, כאילו רשע כזה. כי מה? כי היא לא מוכנה לעמוד לעשות את מה שבית קבעו. הפאפה אמר, אפילו יותר מאוחר, אדרכטה זה לא מספיק. אחרי האדרכטה אז תופסים איזשהו קרקע ומתחילים למכור את זה ומכריזים. אז עד הם מתחילים יום ההכרזה, מתחילים להכריז על השדה, לראות מי יקנה את זה, ואז הכסף יועבר לדוד, כאילו מוצאים איזשהו נכס שירות, רק אז, בימים ההכרזה, אז זה כבר מאוחר מדי, ל... כן, שהיא יכולה, כן, היא כבר נתפסת ממש כגזלנית. עכשיו אנחנו נביא שתי קושיות נגד רם. מה קיבלה רמי ברחם, מיכטי הי לוקח במאי קלילהי ערה, והאי שטרה. כאילו, איך לנעמי יש זכויות לשדה? על פי השטר, כן? זה מה שאנחנו אומרים בעצם. רות מנסה להחזיר לה, כן, את השם הטוב, כי יש לה שטר וזה. אבל, האי שטרה חס פה מהו. אבל באמת, השטר שכתב, שכתבה רות לנעמי על השדה, לא היה כלום. כי היא מכרה לה שדה גזולה. אז אי אפשר להסתמך על השטר הזה בכלל. אז אמר לי רבה, תהי במאמינו. מה זה אומר? ואהי הנאה דלא כאמר למידי וכסלח עלי ומאי תלה גמר ומקנה אז מה אנחנו אומרים? כשירות קונה את השדה מדוד. איך אנחנו יודעים באיזה דבר היא צריך משהו שאיתו היא מקנה את הזכויות לשדה לנעמי? אין שטר בעצם, או היה שטר, אבל השטר סתם שום דבר. אז מה אומרים? תה במאמינו, זה אומר בעצם, תסתכלו um, ברעש שגם הוא מסביר את זה יפה, תה במאמינו שאמר לו, אני סומך עלייך שתתננה בידי. זה שנעמי קנתה את השדה ממנה, okay, ולא ברור באיזה שלב אנחנו מדברים. אם בשלב שקרה המכר, שנעמי קנתה מרות, והיא בעצם, זה שהיא קונה את זה, היא בעצם מראה, היא מאמינה לה שזה שלה, ואם לא שלה, היא מאמינה לה שהיא תטפל בזה. Okay, ואולי אנחנו מדברים על שלב מאוחר יותר, כשמתברר שזה גזול, שהשדה גזולה. אז היא בעצם מאמינה לה שהיא תחזיר את זה בחזרה, ואם ההנאה הזאת שיש לרות בזה שנאומים מאמינה לה, שלא קמה לה ולא מידי והיא לא התחילה להתלונן, וכסמכלה, אני פשוט חוזרת על המילים, טרח אומי טרחי וגמרי ומקנה לה. כאילו, אז היא טורקת כדי להחזיר את השדה מדוד. ובגלל זה היא מקנה לה ברגע שהיא קונה מדוד, ההקנייה הזו מיידית שהיא בטח מעבירה את זה לנעמי. אז פתרנו את הקושי. בואו נמשיך, כאילו הקושי היה אבל אין שטר. זאת אומרת, זה ההנאה שרות מקבלת שנעמי סומכת עליה, שאיתו היא מקנה לה את הצדה. מה תברב ששת? קושי שני מתוספת בנדרים. וכאן אנחנו חוזרים לנושא שראינו כבר כמה וכמה פעמים, האם אדם יכול להקנות דבר שלא בא לעולם? ומה זה דבר שלא בא לעולם? זה לאו דווקא דבר שלא נמצא בעולם, זה דבר שלא נמצא ברשותו. אז שוב, יש לנו מקרה שהיא מוכרת שדה, כן, בשלב הראשוני מוכרת שדה, שלא בידיים שלה. אז כאן מצטטים את התוספתא, מה שירש מאבא מכור לך, מה שתעלה מצידתי מכור לך. וזה שני דברים שאין לו גישה אליהם עכשיו, כן? הוא לא קיבל בירושה, אולי האבא ימכור את כל הדברים לפני שהוא ימות. הוא אולי לא יצליח לתפוס שום דגים או בהימות במצודה שלו, אז איך אפשר למכור משהו שאין? אז לא אמר כלום. אבל אם הוא מנסח את זה בצורה אחרת, ורק בהמשך אנחנו נדון בזה, כי זה לא מה שמעניין אותנו כרגע, מה שירש מן אבא היום מכור לה. מה שתעלה מצודתי היום מכור לה. זה דווקא עובד. אוקיי, למה זה עובד? עוד דקה. אז, אז עכשיו, מה אומרים? אז, אז מה רואים כאן? איך אפשר להקנות דבר שלא נמצא בידיו? אז איך רות מתנה לנעמי זכויות שאינן בידיה במכר הזה? אז אמר רמי ברחמה, היי גבר רבה הטיובתא. הוא אומר, וואו, איזה גבר רב ששת ואיזה קושי יש לו הרב. באמת זה קושי הרב. אז אמר רמי ברחמה, אה, סליחה, אמר רבה, גברא ככה זינה, וטיובתא לא ככה זינה. אני רואה גבר מעולה, רב ששת, וואו, הוא גבר, איזה אחלה גבר, אבל הקושי שלו לא ממש קושי. למה? הכה סמכא דתא, הכה לא סמכא דתא. יש הבדל כאן. כדי שקניין ומשהו יעבור למישהו אחר, צריך שהקונה סומך על דעתו ובעצם חושב שזה יקרה. אז אפשר להבחין בין המקרה בתוספתא, שזה לא עובד, כי כשאת אומרת לי, אני אעביר לך משהו שאני אקבל בירושה בעוד מי יודע מה שנים, ואין לי מושג אם באמת זה יהיה בידיים שלך, או מה שתתפסי במצודה, אז אני לא סומכת על המכר הזה, ואני לא, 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 לא מקנה כלום. אבל במקרה שלנו שמך דעתה, אז בואו נראה לך. <אח> הכא שמך דעתה? למה? דאז <דעזו> אל תרחומי תלעי, כי היכי <החידו> דלא נטריה גזלנה. כשנעמי <כי> קיבלה את השדה מירוט, היא יודעת, אפילו אם היא יודעת שזה גזול, או אפילו אם היא מתברר לה אחר כך, היא בעצם שמחה רות, או בואו נגיד שהיא קונה את זה, ולא יודעת במאה אחוז, כן? היא לא יודעת כלום, אבל היא אומרת, או שרות זה בידיים שלה, או שאני יודעת שהיא לא תרצה להתאפס כגזלנית, היא תדאג לכך שזה יימצא בידיים שלה, כן? היא איכשהו תקבל את הזכויות, היא תקנה את זה. ולכן זה עובד. אבל הכה. ובכן, שוב, מה זה עובד? זה עובד ברגע שהיא מקבלת את הזכויות מדבי, כי היא קונה את זה ממנו, אז היא מעבירה את זה לנעמי וזה שלה. אבל אחר במקרה של התוספת הנדרים, לא שם לך דעת. כן, מי, מה, אין מושג מה יקרה, האם באמת תרשי את, כן, את תקבלי את זה בירושה. שלחו כמי דרבי אבא בעזבתא, וכאן פשוט יש לנו דיון האם הקושי הוא קושי טוב או האם התירוץ הוא תירוץ טוב. אז אמר, לא... אמר להו, זו אינה צריכה לפנים. כאילו כשאמרו את הקושי של רב ששת לרבי אבא בר ברזבד, הוא אמר, אל תביאו את זה לבית המדרש, יש כאלה שמסבירים, בגלל שאין על זה תשובה, זה קושי כל כך טוב. ואמר רבה, זו צריכה לפני ולפני לפנים. תביאו את זה לבית המדרש, כי אנחנו יכולים לתרץ, הכא סמכתא יתא, הכא לא סמכתא. אוקיי, בעצם יש שתי תפיסות כאן, אם הקושי הוא ממש קושי מעולה, או אם הקושי לא טוב בכלל. ולא רק זה, אבל עובדה בפובדית, היה מקרה בעוד ובעצם הם עשו בדיוק מה שהוא אמר, שדנו כרעך, שזה הולך לקונה, הזכויות, ואז הביאו את הקושי, ושוב אמר לו רב יוסף, זו אינה צריכה לפנים, אל תביאי את הקושי בפנים כי אף אחד לא יוכל לתרץ את זה, ובאמת זה קשה, ואמר לה, ביי, צריכה לפנים ולפני פנים. כאילו צריך להביא את זה בפנים, כי יש לתרץ את זה, החסמך דתה. החלוס לא שם עכשיו נשאר לנו לחזור לתוספת ולהבין מה ההבדל בין החלק הקשה והחלק השני. מה ישנה ראש ומה ישנה סיפה? אמר רבי יוחנן, סיפה, מה שירש מאבא היום, משום כבוד אביו. מה שתלם את סודתי היום, עוברים עכשיו לעמוד ב', משום כדי חייו. הוא אומר, כשאני אומרת, מה שהיום, כן, אז מה שירש מאבא היום, האבא גוסס בטח. ומה שהוא רוצה, הוא בעצם מוכר למישהו את הדברים, למרות שהם לא בידיים שלו עדיין, אבל הוא אומר, ברגע שאני אקבל את זה בירושה אני רוצה לקרוא את זה, למה? כי הוא חייב כסף לקבורה, במיידי, ולכן ברור שהוא מקנה את זה ממש, והבן אדם השני מבין את זה ולכן זה עובד. כנ"ל לגבי מה שאני אעלה במצודה שלי היום, זה ברור שהוא חייב את הכסף במיידי לאוכל. כן, לחיות, אין לו, אין לו שום דבר, אז הוא אומר, אני רוצה להקנות לך מה שיעלה במצודתי היום. זה ברור שזה כדי חייו. שזה לא אותו דבר אם זה מה שיעלה במצודתי במשך שנה. זה לא משהו דחוף ענייני, כן, ולכן אין הקניה לצד השני. אמר רב הונא אמר, האומר לחברו, שדה שאני לוקח, לחשק, אוקיי, אם כבר אנחנו בנושא של דבר שלא בא לעולם, עכשיו אנחנו רואים עוד דין של רב לגבי מקנה דבר שאינו בא לעולם. האומי לחברו שדה שאני לוקח, כשאקחנו, קנויה לך מעכשיו. וזה, דווקא הסוגיה הזאת ראינו כבר בעבר. נראה עוד דקה, זה נקשר את זה לקידושין. אז שדה שאני לוקח, וזה איפה שראינו את זה בקידושין. אם, כן, השדה שאני אקנה בעתיד, כן, כשאני אקנה את זה, זה קנויה לך מעכשיו. אוקיי? Okay, בעצם אני נותנת לך זכויות עתידיות שיהיו לי, אבל שיהיו תקפים מעכשיו. קנה, זה עובד. אז אמר רבא... אז רבא אומר, זה קצת מוזר, אבל הוא אומר, מסתם במלתי דרב בשדה סתם. כנראה זה עובד אם אני אומרת שדה, איזשהו שדה שאני אקנה בעתיד, אני מעבירה לך זכויות עכשיו. למה? כי מן הסתם אני אוכל למצוא באיזשהו שלב איזשהו שדה. אני אמצא את זה זה לא כמו שאבא יוריש לי שדה, אולי אבא לא יהיה לו שום דבר, אבל יש המון שדות בעולם והמון אפשריות, באיזשהו שלב יהיה לי שדה, אני כן אוכל לקנות, ואני אעביר את זה אליי. אבל בשדה זה אומר רבה, אני לא חושב שרב אמר את זה בשדה זו, הוא אומר, השדה הזה, כשאני אקח את זה, כשאני אקנה את זה, זה יהיה שלך, כי מי ימר דמזבן ונעני עליה? מי? <laughs> אין לי דרך לדעת שבוא נגיד זה שדה שלך, שאת תמכרי לי את הזכוי על השדה. ואלוהים אמר רב, אפילו בשדה זו. אבל אז הוא אומר, הוא אומר, אני נשבע ששמעתי שרב אמר, אפילו שדה זו זה עובד. ואז הוא קצת מופתע מזה, כי למה שזה יעבוד? איך אני אדע שאת תמכרי לי? כאילו, זה, זה, אני לא אוכל למכור משהו שלא בידיים שלי, ואיך אני אדע שזה יהיה בידיים שלי. אז מכדי רב, כמען עמר לשמאטר, עכשיו מסבירים, מי רב אמר את תשעית התאור, ואולי תזכרו את זה כרבי מאיר? רבי מאיר אומר, אדם מקנה, אמר, אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. הוא דווקא חושב שזה לא בעיה להקנות משהו שלא בידיים שלו ידיים. ואיפה למדנו את זה? דתניא. האומר לישה, התקדשי לי לאחר שאתגייר. יש מישהו שעובר תהליך גיור, או אולי עוד לא, ואומר לישה, תהי מקודשת לי, לכי שאתגייר. לאחר שתתגיירי, או היא לא יהודייה עד לאחר שאשתחרר, הוא עבד כנעני ועוד לא אשתחרר, או לאחר שתשתחרי, או לאחר שימות בעלך, אוקיי, נשואה עכשיו, הוא אומר, כן, זה לא בדיוק הסיטואציה שהיינו רוצים לתאר לעצמי, שמישהו אומר, אה, כשימות בעלך אז אני, אה, אני אקדש אותך, לאחר שיכלות לך יבימת, כי היא לא יכולה עד שעושה חליצה, לאחר שתמות אחותך, כי במוות של האחות, אז זה כבר אין יסרבה, אין המקודשת, כן, שוב, מדובר שהוא נשואי לאחות, וכן, ולכן. אחרי שהיא תמות, או אולי הוא אפילו גירש את אחותו, אבל כל עוד היא בחיים, היא לא יכולה, הוא לא יכול להתרתן עם אחותה, אז הוא אומר לאחר שתמות אחותך, אין המקודשת, כי זה דבר שלא בא לעולם. רבי מאיר אומר מקודשת, ואז אומרים משפט שבואו לא נציע את המשפט הזה מההקשר, כי זה, אם נציע את זה מההקשר זה לא נשמע טוב, אבל האישה כשדה זו דמיה, okay? זה לא שאנחנו משווים בין אישה לשדה, אבל במקרים האלו, הדוגמה של האישה היא כמו הדוגמה עם השדה, כי האישה היא לא פנויה עכשיו להתחתן איתו, כן, להתקדש לו, כמו שהשדה לא פנויה עכשיו להימכר. ורבי מאיר אמר שזה עובד בכל אופן, כן, ואמר רבי מאיר מקודשת. אז כנראה רב אמר כרבי מאיר. אוקיי, לפני שנמשיך בשלב הבא בסוגיה שזה משהו אחר, אני רוצה לעשות סיכום מה עשינו עד היום, כאילו עד עכשיו היום. התחלנו עם שאלה של שמואל לרב, כש... הגזלן קונה את הזכויות מהנגזל, האם זה עובר ללוקח, למי שקנתה את השדה הגזולה. ורב אמר שכן, ודענו בכל מיני מקרים שאולי לא נגיד את זה, כן? כי ראינו את הסיבות למה שזה עובד, והסיבות שם לא רלוונטיות, כי זה הגיע ממילא, זה כל מיני כאלה. ואז הבאנו שתי קושיות נגד רב, פתרנו את הקושיות ומכאן עברנו, בגלל שהקושייה השנייה הייתה קשורה לכל הנושא של לקנות דבר שלא בא לעולם, ודיברנו על השיטה של רב, שאדם באמת כן מקנה דבר שלא בא לעולם, וזה גם, גם הולך יחד עם מה שלמדנו, כי זה בעצם מה שקורה כאן. שרות מכרה לנעמי זכויות, למרות שלא היו שלה באותו רגע, אבל ברגע שהם כן שלה, אז הם יכולים לעבור. עכשיו נראה מחלוקת בין שמואל ורבי יוחנן בעניין אחר. וחזרה יותר לדברי המשנה, לגבי מוצאים שטר חוב ברחוב. אמר שמואל, האם אנחנו חוששים שמא זה נפרע או לא? ונביא כאילו או חיזוקים או קושיות על הגישה. המוציא שטר הקנאה בשוק. מה זה שטר הקנאה? שמאתאריך של כתיבת השטר, אפילו אם לא קרה שום דבר, כבר מתחייב הלווה להעביר להביא, אה, אה, כן, זה כבר משועבד לנכסת, אפילו אם אין הלוואה בסופו של דבר. שטר מאוד חזק, שנותן למלווה, כן, מאוד כוח. אם מוצאים שטר כזה בשוק, יחזירו לבעלים. אנחנו מניחים שזה לא נפרע. עכשיו למה? די. אוקיי, אז קודם כל, אם משום דקתיו ללווה ולא לבוא, מה אם אף פעם לא הייתה הלוואה כמו שדיברנו? כי למה מצאנו את זה ברחוב, ברחובים? אולי כתבו ולא עשו שום דבר עם זה? זה לא משנה, כי השיעבד נפשו, זה שטר הכנעה. אפילו אם לא הייתה הלוואה, הלווה, שיעבד החסד בדיוק באותו רגע. בין אם הייתה הלוואה, בין אם לא. אז וזה סיבה להחזיר את זה למלווה. מה הבעיה השנייה אבל, שאולי בגלל זה לא נחזיר למלווה? אם משום פירעון, לא חשינן לפירעון. אם אולי הלווה כבר החזיר את הכסף, כי שוב, מה אמרנו? למה זה ברחוב? למה המלווה לא שמר על זה? אבל לא חשינן לפירעון, דמעיטא דפרי, מיקרא הבקר אלי. הרי מצד אחד אנחנו אומרים, אם זה לא נפרע, המלווה צריך לשמור על זה. מצד שני, אם זה נפרע, הלווה היה צריך לקרוא את השדר. זה שהשדר... נמצא, כנראה, זה אומר שלא קראו את זה. למה לא קראו את זה? כי לא הייתה, לא נפרד. ולכן אנחנו מחזירים לפי שמוע, מחזירים את זה למעלה. מה שנראה אצל רבי יוחנן, אנחנו יגידים בדיוק הפוך. לא מחזירים את זה כי חוששים לפי רע. ואפשר להבין למה יש שני כיוונים כאן. אמר רב נחמן, אבא מן ספרי דדיין איתמר שמועה, האבא שלי היה סופר בבית דין, אחד מהסופרים בבית דין של שמועה. שאמר את זה, והבינה כבר שיט, כבר שבע, אני זוכר שהייתי כבן שש או שבע, ודחרנה, אני זוכר, דהב ומכרזי ואמרי, היו מכריזים ואומרים, הנה שטרי הקנייתא דמישכחי בשוקה, נהדרינו למראי. Okay, פשוט מאיץ' כך עשו, היו אומרים, אה ah, הנה יש שטרי הקנאה, ואנחנו מחזירים אותם למראי. Okay, אז לא רק ששמואל אומר את זה, דווקא פסק כך בבית הדין, ויש לנו עדות. עכשיו נביא הוכחה לדבריו ממשנה בהמשך בדף כ'. אמר רב עמרם, אף ענא <אנה> נמי תנינא. אפשר גם לראות את זה ממשנה, כי כתוב במשנה, כל מעשה בית דין הרי זה יחזיר. אם יש משהו שמאוד חזק, שזה מעשה בית דין כמו כתובת אישה, שהיא תקבל אפילו אם אין לה שטח. עכשיו, אם יש כזה דבר, הרי זה יחזיר, אוקיי? Okay? זאת אומרת, אם אין לאישה כתובה, אנחנו מניחים שיש לה כתובה בעצם, או כאילו אנחנו מחזירים את זה לאישה. אז אמה... לא, ש, שזה שטר שיכולה לגבות, זה כמו להחזיר למעלה. אמה לא חשינה לפירעון. כאילו, ואי אפשר לטעון, מה, אין לך שטר, אולי הבעל החזיר כבר, אוקיי? או מוצאים, כן, בעצם מה, מה הכוונה? כתובה, אם אין לי כתובה, אני יכולה לגבות כתובה בבית דין. מה אם מוצאים את הכתובה שלי ברחוב? זה, סליחה, לא אמרתי את זה נכון. מוצאים את הכתובה שלי ברחוב. אם זה כתובה, שזה כמו מעשה בית דין, הרי מחזירים את זה אליי. ולא חוששים, למה זה ברחוב? אולי כי הבעל כבר שילם את הכתובה. Okay, בגלל שזה משהו חזק כמו מעשה בית אז לא חוששים לפירעון. אז הנה, זה אותו דבר, כמו שער הכניה, זה משהו מאוד חזק, ומחזירים את זה למעלה. אז רבי זירה דוחה את זה, איפה אומר, מה פתאום? מתניתם בשטריך חלטת באדרחקא, דלב בני פירעונים. אפשר להסביר את המשנה של מה המעשה בית זה לא מה שחשבת. אולי אפשר להגיד שזה שטרי ואדרכטה, יש חילוקי דעות לגבי זה, האם זה באמת נמצא כאן בגרסה, נתמקד על החלטטה, מה זה חלטטה? אדרכטה זה בעצם כל, כן, את חייבת להחזיר כסף, אז הצד השני, כי הם מוצאים בשביל הצד השני, שהם יכולים להתחיל למצוא קרקע שלך ולתפוס את זה. שטר חלטטה זה שטר שבעצם הם כבר תפסו את הקרקע שלך, וכותבים שטר, אוקיי, כאילו את חייבת כסף אליי, הרבה דין כותבים שטר שאת חייבת את הכסף ותופסים משהו שלך ונותנים לי שטר שזה עכשיו שלי. אז זה כבר לא צריך פירעון. ואז הוא אומר, אם מוצאים שטר כזה ברחוב, מחזירים את זה אליי, כי זה לא משהו שפורעים חוב עם זה, זה כבר החוב נפרע. Okay, וזה הבעיה באדראכטה, זה, פיר... זה עדיין תלוי בפירעון, אז נשאיר את זה הצידה עכשיו. אבל אומרים דלה בני פירעון אוקיי? אם נסביר את המשנה שם, בשטרי חלטתא, אז זה לא קשור אלינו, זה לא לפירעון ולכן מחזירים, ולכן זה לא מוכיח כלום, כשזה משהו שצריך לפרוע, כי אולי כבר פרעו את החוב, ואולי לא אין להחזיר את זה למעלה. אמרה והרב אומר מה פתאום, והנה לה בני פירעון נינו, והאמרי נהרדה, גם שטר חלטתה יכול לחשב לפירעון, כפירעון, כי אמרי נהרדה, שומה הדרעד טרסי ירחי שם. מה זה אומר? שאם יש לי שר חטאתה ולקחתי את הנכס שלך וזה ברשותי, אבל את עד עדיין יכולה לקנות את זה בחזרה, יש לך 12 חודש. אז אם מצאנו את זה ברחוב, אולי כבר שילמת את הכסף, ואולי פדית את, ה, את, ה, את, ה, את הנכס וזה ברשות שלך, אז כן חוששים לפירעון. ואפילו המימר אמר, אנא מנהר דאנא אוספירא לי דשום אהדר לעולם. יש לך את כל החיים שלך. לשלם את החוב ולקבל את הקרקע שלך בחזרה. אז זה כן משהו שניתן לפירעון, ואם כן, זה כן יכול לשמש כוחך בדברי שמוע. אלא אמרה ואה, היינו, הלו תמה, אבל הוא אומר, אתה צודק אבל. יש, אין לה להוכיח את <אח> זה מהמשנה. כי, התמי נו תמה דאמרינן, איהו הוא דאפסי דאנפשי, דביעינא דפרא, איבהילא למקראי לשטרי. בעניין של ה... רק שנייה, כן, אינם שער שר אחרינא אילוה דמדינא ערא לא באי למהד. אוקיי, בואו, רק שנייה, בעינא דפארי, כן. אם זה, השטאו, רק שנייה, כן, כן, דה דפארי, אוקיי, איו, אני פשוט, האטאם זה שם, במקרה של המשנה, אני מניחה, בואו נראה. כשהוא פרה הוא היה צריך לקרוא את השטר, אה, לא, במקרה שלנו, אוקיי? Okay? במקרה שלנו שמוצא שטר הקנאה ברחוב, אם הוא לא, כן, אם הוא לא קרא את זה, כן, או למכתב שטר יכרין אלווה, דמדינה ארה לא באי למהדר, ומשום, כן, אה, לא, אוקיי, okay. מדברים על שטר חלטטה, סליחה. בשטר חלטטה, מה הבעיה? זה נמצא ברחוב, נכון? אז מה אמרנו? בטוח שזה שלי ולא שלך, כן? ואנחנו לא מחזירים לך את ה... אבל כן? אז אמרנו, לא, רגע, זה בני פירעון. את יכולת יכול היית, ואם זה כן, זה נפל ממך. אבל אומרים, בואו נחשוב על הסיטואציה. אם את קנית בחזרה את הקרקע, אז את היית צריכה לדאוג לכך שקראו את השטר שכתוב שהנכס שלי, כי זה כבר לא, את פדית את זה, אוקיי? ולכן, אמ, היית צריכה לכתוב שאר אחריני, דמידינא ארלו באי למהתר. באמת, בעדין. הכסף לא אמור לחזור אלייך, את לא יכולה לפדות את השדה, אני קיבלתי את זה, כן, fair and square, כאילו לפי הדין. ומשום בה עשית ישר וטוב בעיני ה', הוא דאמר רבנן תהאדף. אבל מה החכמים אמרו? בואו ניתן לך הזדמנות לפדות את השדה שלך. למה? כי עשית ישר וטוב. בסופו של דבר זה היה שלך, לא היה לך כסף לפרוע חוק, אז אני לקחתי את השדה. אבל בואו ניתן לך הזדמנות, כן, לקבל את זה בחזרה. כל כך מראה שהוא היא באה אלי למכתב שטר זוויני. אוקיי, ולכן, מההתחלה, רק שנייה, הוא דקזבין. רוצה לבדוק משהו אחר כאן. שטר זביני. כאילו הוא קונה עכשיו מתחילה, אה נכון, אוקיי, עכשיו אני נזכרת. כאן זה כאילו שקנית אדמה מההתחלה. זה שאני מחזירה לך שדה שהיה שלך, אבל מעדין זה היה שלי עכשיו. אני גביתי את זה מהחול. אז אם כן, אם את באמת קנית את זה, זה לא מספיק לקרוא את השטר. את היית צריכה, זה כאילו קניה מחדש. היית צריכה שטר מכל, אם אין לך שטר מכל, כנראה סימן שלא פרעת את החוב. ולכן מחזירים את השטר חלטת האלה. אבל זה לא אומר כלום לגבי שטר חוב. לגבי שטר חוב מעיקה למימר, אם איצת פרחי, איבה אל אל בשטרי. עכשיו, מה אנחנו אומרים לגבי שטר חוב? שטר חוב זה משהו אחר. שטר חוב אנחנו אומרים, למה מצאנו את זה ברחוב, כי, ולמה זה לא נקרא, כי לא, כן, זה אשמתך, לא קראת את זה, אם באמת פרעת את החוב, היית צריכה לקרוא את השטר, אבל כאן יש לך תירוצים למה שלא. כאילו, לקרוא השטר זה משהו שאין לך תמיד שליטה, ולכן אולי באמת פרעת את החוב, אבל לא קראת את השטר, כי אם הוא השתמותי כמה שטמא, אולי המלווה המלו, אמר, מחר אני אביא לך את השטר, אין לי את זה עליי היום. או דאמר ליל, כן, דאמר ליל, למחר יביא עליה דעה של ליטה גבאי, זה פשוט לא נמצא אצלי היום, אז אני אביא מחר. ואולי זאת הסיבה, באמת, אולי פראת את החוב. אינמי, אפשיטי דסאפריזי הרי, אולי, עכשיו, מה למדנו? הלווה צריך לשלם על השטר. מה אם פרת חוב, אבל עוד לא שילמת את, הסופ... את התשלום לסופר. אז אמר ואומר, עד שאת לא משלמת לסופר, אני לא מחזירה לך, כי אחרת הוא יגבה את זה ממני. אז יש סיבות למה שלא קרה. אבל בשטר חלטה, זה לא, זה לא אותו דבר, כי אז היית צריכה שטר מכר, זה שאין לך שטר מכר, סימן שלא פרה. אז זה בעצם קושי, זה, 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 זה לא קושי נגד שמואל, אבל זה אומר שאי אפשר להשתמש במשנה כהוכחה לדבריו. עכשיו נסיים עם דברי רבי יוחנן, שהוא אומר הפוך משמואל. ואז נעשה, נשתמש במקורות האלו דווקא להקשות, כן? אז שניסינו להביא כוחך, כאן זה לקושי. אמר <אח> רבי אבא <אח> אמר רבי יחיא, המסטייש שחור ברחוב, בשוק, אף על פי שכתוב בו המפק, שזה דומה לשטרי הקנאה, הבייטינג חתמו על זה, לא יחזירו לבעלים. דווקא הוא אומר, הפוך, לא נחזיר. לא בבעיה היחידה לא כתוב בו המפק, עכשיו ברור, אם לא כתוב בו המפק לא נחזיר את זה, דיגל המימר, כתב ללבוא ולא לבנה. אלא אפילו כתוב בו המפק. ומיימיהו דמקוים, כן, ומה זה אומר? שזה מקוים, לא יחזיר, למה? דחשינן לפירעון. אז עכשיו, אי תביא רבי יומיה לרבי יבאו מהמשנה. כל מעשה בית דין הרי זה יחזיר. אז מה רואים? מחזירים את אלה מעלווה. למה שם מחזירים ולמה כאן לא? אז אמרנו יומיה בריא, לא כל מעשה בית דין שווים. אלא כגון שוחזק כפרן. פעם מכניסים משהו אחר, שזה יוביל אותנו לסוגיה אחרת לגמרי, בדף הבא. מעשה בית דין. אולי המשנה, מעשה ביתי, מדובר כשהלווה הוחזק כפרן, הוא כבר כפר בהלוואה, הוא כבר אמר פעם, פרעתי, ובאמת הוא לא פרה. ובגלל זה אנחנו לא נאמין לו. אבל אם הוא לא הוחזק כפרן, אז כן נאמין לו, ולא נחזיר את זה למאלווה. אמר רבה, הרבה נותן תירוץ אחר. הרבה בעצם מקשה על זה, אמר רבה, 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 משום שהוא אוכזך כפרן, אחד הזין נטו לו לא פרה כלל. כאילו, אם מישהו פעם טען, אני פרעתי לא, הלוואה ולא באמת פרה, פרה. מה? לאן הוא עולמים אנחנו לא נאמין לו? אז אלא אמר רבא, וזה כבר למדנו, מניתם בשטר חלטתא באדרכתא, אוכי רבי זיירא, ואי אפשר לומר מזה לעניינים. אז מה שראינו בסוף הסוגיה, זה מחלוקת שמוע ברבי יוחנן, אם מוצאים שטר עם המפק או הקנייה בשוק, האם מחזירים את צלמרווה או לא מחזירים את צלמרווה, האם חוששים לפירעון, לא חוששים לפירעון, ו... זה בעצם המחלוקת ביניהם והבאנו מקורות כדי או לחזק או להקשות וזה בעצם ההפכה מהמקורות היה בשני הסוגיות כאילו שאפשר להבין אם זה, קוש, אם זה הוכחה לזה אז זה קושי על השני ואז התירוץ זה אותו תירוץ. אוקיי, בזה סיימנו להיום שיש שבת שלום לכולם אני יודעת שזה דפים ממש לא פשוטים זה מה שקורה, לא כל הדפים בבבא מציע זה ככה אבל מקווה שעניין הנכסים שעובדים וזה מתחיל להיות יותר מובן טוב, להתראות לכולם שבת שלום.